אפילו את העיתון מקור ראשון שעכשיו עשו באינטרנט, זה הבן שלי, דני, שטיבל.קום. אבל כל הילדים שלי קיבלו דוגמה אישית. ראו את אבא, מאז שהם קטנים, אמא מכינה אותם לבית הספר, אבא יושב במטבח עם הסיגריה, אבל עם הספרייה הענקית שלו, עם הגמרות הגדולות, ולומד חברותה עם כל מיני משוגעים לדבר שמוכנים לקום בבוקר. הם מתחלפים, אבא ממשיך. בזכות זה קיבלת את שמשי. 6 ימים בשבוע, אבא נותן שיעור, אבא לומד חברותה, ובשבת הוא נותן שיעור ב7 בבוקר לפני תפילה. 7 ימים בשבוע אבא קם ללמוד תורה. זו הדוגמה האישית שהם קיבלו, וזה אני מציע לכל ילדיי, חתניי, ובניהם ובנותיהם, ואחייניהם ואחיינותיהם, לעשות. ואני במיוחד מקפיד על זה, בגלל שאני התפרנסתי מתורה, אז ממילא זה אני טוען שזה לא תורה לשמה. בין אם הייתי מורה, בין אם הייתי רב, כל התורה לשמה שלי היה אותה שעה בבוקר, שלמדתי בשם לשמה. אבל, אז השם שואלים איך לי יש ילדים כאלה מוכשרים וכאלה מוצלחים כמו דני ואלי, ובראשן מיכלי, כי מיכלי זכתה בשמשי, ומשמשי זכה בה, כי שני אנשים מוכשרים וגאונים שיש להם מה להראות לעצמם ומאיזה דוגמאות נהדרות במשפחות שלהם, זה מה שיש להם. אני עוד זוכר את סבא יהושע, זיכרונו לברכה, ואני זוכר שתאריך ימים סבתא ציפורה, ותמסרו לדשכם נשיקה, שלום, ביי ביי. יאללה, בוא נמשיך.